Hey! שלום לכולם, היום נדבר על בעצם הגרסה החדשה של NPM והעדכונים שנעשו שם. כיום NPM מאפשר לנו הרבה יותר מלעשות NPM install, להתקין dependencies בפרויקט ורק להריץ את הפרויקט. זה מאפשר לנו גם לעשות reuse לקוד, לעשות publish לאיזה חבילה ולהשתמש בה בכמה פרויקטים. ובגרסה 7 החדשה בעצם עשו פה עבודת ריפקטור רצינית מאחורי הקלעים של NPM ואיך הוא עובד ואיך האלגוריתם עובד, וזו גם הגרסה הראשונה ש-NPM משחררים אחרי שנרכשו על ידי GitHub, שנרכשה על ידי מייקרוסופט, וזה חלק מהאסטרטגיה של מייקרוסופט להיות developer friendly, לקחת איזשהו open source או איזשהו משהו ככה מאוד פתוח, לזרוק עליו כסף ולראות אותו מתפתח, לכן זה גם גרסה מאוד מאוד מעניינת. אגב, חלק מהפיצ'רים הם גם בהשראת יארן, לאלו מכם שמשתמשים ביארן מבית פייסבוק, ו-NPM מתוכנן להגיע אוטומטית כבר בנוד בגרסה 15, וכרגע זו לא הגרסת latest. אז לאלו מכם שרוצים לנסות, npm install minus g ו-at 7 בשביל גרסה 7. נעים להכיר, שמי שי פלג, אני מנהל צוות פיתוח בחברת איירון סורס, בתמונה אתם רואים את אשתי ואת הבת שלי, בלי מסכות בימים שלפני הקורונה, ונמשיך לפיצ'ר הראשון. אז הפיצ'ר הראשון נקרא workspaces, הוא הוצג לראשונה, האמת היא, מגרסת יארן, הגרסה הראשונה של יארן, ועד עכשיו אם רצינו להשתמש ב-workspaces ב-NPM, היינו צריכים להפעיל מודול שנקרא לרנה, והוא עוזר בעיקר בארכיטקטורות של מונו ריפוז, לדוגמה אם יש לכם איזשהו גיט או ריפו עם כמה פרויקטים בתוכו, ויש לנו לדוגמה קוד שאנחנו רוצים לפבלש גם בפרויקטים אחרים, או לצרוך מודול שכבר קיים לי בפרויקט בתוך פרויקט אחר שנמצא הכל באותו ריפו, והוא עושה את זה בצורה, האמת היא די מדהימה ודי פשוטה. אתם יכולים לחשוב על פרויקט סרבר וקליינט שנמצאים לי באותו ריפו, שחולקים אותו בספרייה, או למשל נניח יש לי שתי אפליקציות UI שחולקות את אותה ספריית UI משותפת, זאת אומרת קומפוננטות UI שרלוונטיות גם לפרויקט א' וגם לפרויקט ב'. ובעצם ב-workspaces אנחנו מנהלים מה שנקרא top level root package. ואיך הדבר הזה בדיוק עובד? בואו נראה. אז יש לי פה דוגמה קטנה לקוד די פשוט, פרויקט עם פקט ג'ייסון, ואיזשהו dependency של לודש. עכשיו, הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה בואו ניצור תיארקי חדשה, נקרא לה MyApp. אחד לדוגמה, ונקרא לחלק השני MyApp 2. אוקיי, יש לי שתי תיקיות שמייצגות בעצם שתי פרויקטים, אני אכנס לאפליקציה הראשונה ואני אעשה פה NPM init. הוא שואל אותי מה שם הפרויקט, אז זה די פשוט, כל שאר הדברים הם פשוט לא מעניינים אותי, הוויז'ן והדיסקריפשן, לא בדוגמה הזאת, אולי בפרויקטים שלכם תעשו את זה, ובעצם נוצר לי פקט ג'ייסון די פשוט. אני רוצה לעשות את זה גם לאפליקציה השנייה שלי, אוקיי, my app 2, נעשה רגע npm init. אוקיי, וגם פה נוצר לי פקט ג'ייסון. עכשיו נגיד אני נכנס ל-My App 1 ואני רוצה להתקין, אני רוצה להתקין פה, רלוונטי לאקספרס לדוגמה, לא שאנחנו יכולים להשתמש פה כאן בדוגמה הזאת, Colors, אחת הספריות, ואני מתקין אותם פה. ניכנס ל-My App 2 ונגיד שזו אפליקציית React לדוגמה, אז אני אתקין את
React. ואני אחזור חזרה לרוט. אז בואו נראה מה יש לי פה. יש לי פה בעצם שתי אפליקציות, לכל אחד מהם פקט ג'ייסון שונה, ויש לי common או דברים משותפים שיהיו לי בפקט ג'ייסון הכללי. עכשיו בדוגמה הזאת, בגלל שעשיתי install, אז אתם רואים שיש לי פה node modules בעצם פעמיים בכל אחת מהאפליקציות. עכשיו נניח שיש לי מודול ב-MyApp 1 שאני רוצה לייצא ל-MyApp 2. אוקיי? אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול ללכת לפקט ג'ייסון פה הכללי הראשי, ונוסף לי אפשרות חדשה שנקראת workspaces. Workspaces זה בעצם array של path של האפליקציות NPM שלי. אז הדוגמה הזאת זה יהיה MyApp 1 וגם MyApp 2. אוקיי, זה אני שם ברוט של הפרויקט שלי. עכשיו, מה שמעניין שאני יכול לעשות, אני יכול ללכת בעצם לכל ה-Node Modules שבתוך MyApp 1, וכרגע הוא כבר לא רלוונטי, ותכף אני גם אראה למה, וגם ה-package.json הוא לא רלוונטי, אני אעשה את אותו דבר ל-MyApp 2, פחות את ה-Node Modules, package.json גם לא רלוונטי, בואו נראה רגע מה נשארנו, פקט ג'ייסון אחד עם פאטים לשני workspaces, בעצם פרויקט אחד ופרויקט שני, שבתוכו רק פקט ג'ייסון ספציפי. עכשיו, אני ברוט של הפרויקט שלי בעצם, יכול לעשות NPM install. בואו נראה מה קורה הלאה. אוקיי, נוצר לי non-modules ברוט של הפרויקט, וגם הפרויקט הראשון וגם הפרויקט השני נשארו נקיים. בואו נראה מה קיים לי בעצם ב-Node Modules. אז בעצם ב-Node Modules הראשי של הפרויקט אני יכול לראות את ספריית Colors, אני יכול לראות את Express שהשתמשנו ב-MyApp 1 הראשון, אני רואה פה את React שבכלל שייך ל-MyApp 2, ויש לי פה עוד שני יצורים קטנים, MyApp 1 ו-MyApp 2, בצבע שונה, והסיבה שהם בצבע שונה, כי הם לא תיקיות, הם בעצם semi-links, וזה בעצם אומר ל-Node Modules, אם אתה רוצה את MyApp 1, hey, זה נמצא פה בפרויקט התיקייה של MyApp 1, ותלך לשם למצוא את המודול שאתה צריך. ואז, בצורה מאוד קלה, אני יכול לרשום קוד שנעזר בזה. אז אני לדוגמה אלך ל-MyApp 1 ויצור איזשהו index.js, די פשוט. עכשיו בגלל שאני עצלן גם הכנתי סניפט מראש, אני צורך את תקיעת colors ועושה פה איזשהו איזה print ל-hello.js.il, לא משהו מתוחכם מדי, אני הולך ל-MyApp 2 ואני רוצה לצרוך את המודל הזה, זה יקרה מודול A ואני עושה לו require, וממש כמו חבילה, כמו NPM package, אני אצרוך אותו. MyApp 1. ואני יכול גם להשתמש בו. בואו נראה רק שדבר הזה רץ. ניכנס ל-MyApp 2. בסדר, על הכיפק. אז מה קרה פה בעצם? בקוד שלי ב-MyApp 2 אני צורך את מודול, ממש NPM מודול MyApp 1, ומכיוון שהוא מוגדר כ-workspaces, הוא הולך לי לכאן, לקוד. ונגיד MyApp 1 אני רוצה עכשיו לשתף בפרויקט אחר בכלל, מחוץ לריפו, אין לי שום בעיה, כי אני יכול לעשות NPM publish ולפבלש אותו בצורה נפרדת. וכך גם להימנע מ-NPM link לאלה שמכירים ומפתחים בעזרת מודולים ספציפיים, אני יכול פשוט להגדיר workspaces בתוך אותו ריפו, פיצ'ר ממש ממש נוח. אוקיי, נחזור הלאה. פיצ'ר הבא שב-NPM החליטו לעשות זה בעצם automatically install peer dependencies. NPM עד עכשיו מגרסה 2 בעצם לא התקין automatic peer dependencies, ובעצם היינו מקבלים הודעת warning כזאת שאומרת,
אנחנו יודעים שאתה רוצה להתקין את החבילה הזאת, היא צריכה peer dependency והיא לא מותקנת. זה בדיוק אותה הודעת warning שחלקכם עושים NPM install, מקבלים ומתעלמים וממשיכים בחייכם, אז NPM בקטע של להוריד את ההודעות האלה. הם עשו הרבה עבודה מאחורי האלגוריתם שבונה את האצלויות, בעצם את ה-dependency graph, הוא נקרא ארבוריסט האלגוריתם הזה. עכשיו, דבר נוסף, הרבה מאוד מהאקוסיסטם של NPM מבוסס על העובדה ש-peer dependencies לא מותקנים כדיפולט. ולכן גרסה 7 האחרונה היא עדיין לא ה-latest של NPM, בעצם רוצים לעשות ככה שחרור לאט, אז קודם כל משחררים אותה בתור גרסה 7, מקבלים פידבק מהקהילה, בתקווה שבעתיד היא תהפוך לגרסת latest, מכיוון שמדובר פה ב-breaking changes ולא רוצים בעצם לשבור את האקוסיסטם של NPM. אז אני אגע קצת במה זה אומר ה-peer dependency. נגיד לדוגמה, זה דוגמה לפקט JSON של ספריית React DOM. ספריית React DOM משום מה משתמשת ב-React, ואתם יכולים לראות, ממש כאן, שהיא צורכת peer dependencies של React. זה בא ואומר בעצם, היי, אני צריכה את React כדי לתפקד, אני לא הולכת להתקין אותה, אני מניחה שההוסט שלי כבר מכיל את React. ואם היינו מנסים להתקין את React DOM או כל ספרייה אחרת שצריכה peer dependency בלי אותה ספרייה, היינו בעצם רואים את ההודעת warning הבא. פה בדוגמה זה East Lint plugin React שאומר, none of this is installed, you must install peer dependency yourself. אבל עכשיו אחרי ש-NPM עבדו על האלגוריתם שלהם, אז הם מתקינים במידה וזה לא קיים, וזה אותה אסטרטגיה של NPM שבאה ואומרת, make NPM yell at you less and manage your packages for you, שזה בעצם מה שהם צריכים לעשות. טוב, הדבר הבא, בואו נדבר רגע על package.json, זה הקובץ הזה שנוצר לכם בכל פעם שאתם עושים NPM install. אז אם אתם משתמשים ב-yarn, נוצר לכם yarn.lock. המטרה של הקבצים האלה היא בעצם לשמור על state של NPM בזמן ההתקנה. והקבצים האלו מגדירים במדויק את עץ תלויות שנבנה, ואת הגרסאות המדויקות של כל dependency וכל dependency של dependency, והילדים שלהם ויוצא בזה. והקבצים האלו נודעו בעצם למנוע מקרים של, היי, אבל אצלי זה עובד, או עשיתי NPM install לפני חודש, ועכשיו שאני עושה NPM install, זה לא עובד לי, ולכן גם ממליצים לעשות commit לריפו לקבצים האלה. אז מה חדש בנושא הזה? בעצם NPM פיתחו התאמה מלאה ל-yarn.lock, ועכשיו, אם יש לכם פרויקט שריצו אותו ב-yarn, ויש לכם yarn.lock file, אז ב-NPM install, הוא ייקח את yarn.lock וייצור קובץ package.lock.json חדש. אתם שואלים למה NPM לא פשוט ממשיכים להתבסס על yarn.lock הקיים? בגלל העובדה שיש עוד פיצ'רים ב-NPM שהם שמים ב-package.lock.json שעדיין לא קיימים ב-yarn. ולכן, אם יש לכם מפתחים או אתם עובדים בצוות שחלקם עובדים עם yarn, חלקם עם NPM או קיבלתם איזשהו open source שעובד עם יארן, ואתם רוצים לעבוד איזה עם NPM, אין שום בעיה לעשות מיגרציה, כיוון ש-NPM עכשיו תומך ב-yarn.lock. דבר הבא, NPX, הכלי הזה להרצה של פעם אחת של מודול שלא מותקן אצלכם, הוא נכתב לגמרי מחדש, הוא כבר לא מסופק כמודול נפרד, כי לפני זה פשוט NPX היה מודול נפרד שהייתי יכולים גם להתקין בנפרד, עכשיו הוא חלק אינטגרלי לגמרי מ-NPM, וכבר לא חבילה נפרדת. פיצ'ר קטן חדש שהוסיפו, זה לדוגמה, אם אני משתמש ב-CLI של React, לדוגמה שנקרא Create React App, ואני עושה את הדבר הזה, אז בעצם מה ש-NPX עושה זה מתקין את החבילה ומריץ אותה לארץ הראשונה, אבל כדי להימנע מכל מיני טייפוס, או להימנע מהעובדה שאני מתקין עכשיו ספרייה שאני לא באמת רוצה או לא באמת התכוונתי,
אז אם היא לא מותקנת, אז הוא יציג לי פשוט את ההודעה הבאה, אם אתה בטוח שאתה רוצה להתקין את זה, ואם אני אגיד לנו, אז הוא פשוט יבטל את הפעולה. אז זה לגבי NPX. והדבר האחרון, NPM בגרסה 7 הוא הרבה הרבה יותר מהיר, בזכות האלגוריתם שהם יצרו, הארבוריסט הזה, ומאוד מאוד מקווים שנראה אותו גם בלייטסט. ואם יש שאלות, אז אני פתוח. שי, איתי לוי שואל, מה ההבדל בין ה-NPX הישן לחדש? בעצם ההבדל הוא בעיקר מאחורי הקלעים, באיך שהקוד של NPX רץ. כמו שאמרתי, הוא לא מודול כבר נפרד, הוא ממש חלק מהקוד של NPM, וחוץ מהפיצ'ר הקטן שהראיתי שהוא מזהיר אותנו לפני שאנחנו מריצים חבילה, לצורך המשתמש אין יותר מדי הבדל, אבל פשוט עכשיו חלק מכלל ה-NPM ולא כמודול נפרד.